טוב, אנחנו אחרונים ונשתדל גם להיות חביבים ולעשות אני רוצה לספר לכם על המחקר המשותף שאנחנו עושים כבר כמה שנים טובות ולהתחיל קצת לתת לכם תחושה לגבי המטלה שאנחנו משתמשים בה. אני ממש זכות להשתתפות שלכם, כן? זו מטלה פשוטה, לא כמו מה שנעמה ירתה לכם. שתי הצורות על המסך, כאשר המטרה שלכם היא להשוות את ההיקפים. אם אתם חושבים שההיקף של הצורה הימנית הוא גדול יותר, תרימו את יד ימין, תשאירו את ימין. אם אתם חושבים שההיקף של הצורה השמאלית הוא גדול יותר, תרימו את יד שמאל. אם אתם חושבים שההיקף הוא שווה, לחיית כף אחת. מאוד פשוט, 4 משימות. בואו נתחיל רגע בתרגול קצר, במקרה הזה. מעולה, הבנתם את החומר. אוקיי, להשתדל לענות נכון ומהר ככל האפשר. משימה ראשונה. מצוין. משימה שנייה. מצוין. משימה שלישית. מצוין. משימה רביעית. מה שאנחנו רואים זה ככה. בכל כנס שאנחנו הולכים אליו, אם זה כנס שאנחנו עוסקים בנוירוסיינס, שעוסקים בהוראת מתמטיקה, אנשים מבוגרים טועים במשימה הפשוטה הזאת. אם אתם רוצים רגע להסתכל על המשימה הראשונה, כולכם עניתם עליה נכון. פה רובכם הרמתם את יד שמאל, אבל התשובה הנכונה היא פה כמעט כולכם, התשובה הנכונה היא שווה, אוקיי? תסתכלו רגע על החלק הזה לעומת החלק הזה, והחלק הזה לעומת החלק הזה. זה בדיוק אותו היקף, בשתי המשימות, בשתי הצורות, אוקיי? תסתכלו רגע על המשימה הזאת שגם פה כמעט כולכם עניתם שמאל, התשובה הנכונה היא שווה, אוקיי? נכון, זה לא טריוויאלי, אבל אם אתם תסתכלו על החלק הזה שנמצא פה, הוא בדיוק שווה לחלק הזה שנמצא פה. אבל אנשים מבוגרים, משכילים, וגם הרבה מאוד ילדים טועים במשימה הזאת, וזו באמת משימת המודל שאנחנו משתמשים בה, ונרצה להראות לכם גישות מחקר שאנחנו משתמשים בחקר המשימה הזאת. שלום לכולם, אני שמחה לראות אתכם פה, ונתחיל מבוא. אנחנו כולנו מודעים לקשיים שיש לתלמידים במדע ובמתמטיקה, והקשיים האלה באים לידי ביטוי פעמים רבות במבחנים ארציים או בינלאומיים, גם מההישג וגם זה לא אחר. על פי הגישה שלנו, שאנחנו עובדים נמצאים בתוך המסגרת שלנו, שהמקור של הקשיים האלה הוא נקודה אנושית. לענות באופן אינטואיטיבי על פי משתנים בולטים במשימה, אבל משתנים שהם לא רלוונטיים לפתרון. והדוגמה של ניסה היא בעצם דוגמה לזה. ואנשים ענו, בעצם נסביר דוגמה. הפרעה אינטואיטיבית כזאת קיימת במגוון גדול מאוד של משימות, בתחומים שונים במדע ובמתמטיקה, ואפשר לקרוא דוגמאות והסברים להפרעה הזאת בספר שבינה תיאוריה שמדהים הוצאנו משנת 2000, ואנחנו חוקרים את כתיבה של ההפרעה ואיך מדברים עליה במערכת מודל של מטרה של 7,000 שבעצם ראובן הראה לכם דוגמאות ממנה. אז כמו שראינו, הייתה פה השפעה של ההיקף של שתי צורות, ובמחקרים רבים נמצא שילדים בגילאים שונים ואנשים מבוגרים בעלי השכלה שונה, גם גבוהה מאוד, נוטים לענות שלמלבן היקף גדול יותר מאשר לצורה הימנית, במקרה הזה מאשר לצורה השנייה, ומנמקים את התשובה לזה שהמלבן יש לו שטח יותר גדול, ולכן יש לו היקף יותר גדול. ומסתבר שבמטלה הזאת, למה הם עושים את זה? יש לו רעיון? למה אנשים אומרים שההיקף של הצורה השמאלית יותר גדול? השטח יותר גדול. זאת אומרת, השטח הוא חולק מאוד חזק. היא נראית שלמה. נכון, היא נראית שלמה. אני נראית זה מאוד ברור. ולכן אנשים שווים, והם אומרים שאם השטח יותר גדול, גם ההיקף יותר גדול, והתשובה הנכונה כפי שרובי הסביר, שווים במקרה הזה. זאת אומרת, יש פה איזשהו גורם שהוא בולט חזק מאוד, והוא נכנס למובן עכשיו. עכשיו אני
לספר על מחקר זמן תגובה, שבו ניסינו לבדוק איך מתנהגים אנשים במטלה הזאת. ובנינו לשם כך 3 מצבים במטלה. מצב קונגרואנטי, שזה המצב הזה, שבו הצורה שיש בה שטח יותר גדול, יש לה גם היקף יותר גדול. מצב אינקונגרואנטי של היפוך, שיש בו הפרעה אינטואיטיבית, ובמקרה הזה צורה אחת שיש לה שטח יותר גדול, אבל היקף שלה יותר קטן. צורה שנייה יש לה היקף יותר גדול. ויש מצב אינקונגרואנטי של שוויון, שגם בו יש הפרעה, אבל הפרעה מסוג אחר. במקרה הזה יש צורה אחת שיש לה שטח יותר גדול, אבל ההיקפים שווים. רצינו לראות מה תהיה, איזה תגובות נקבל וכמה זמן ייקח לאנשים לענות נכון. את המחקר הזה ביצענו על תלמידים בכיתות ח', ואנחנו רואים כאן בשלושה מצבים את אחוז התשובות הנכונות בזמן התגובה לתשובות נכונות, והעניין שאנחנו רואים שבמצב הקונגרואנטי אחוז ההצלחה הרבה באופן סיגניפיקנטי יותר גבוה מאשר כל אחד מהמצבים האינקונגרואנטיים, וזמן התגובה, זאת אומרת, הזמן שלקח לאדם לענות תשובה נכונה, היה באופן סיגניפיקנטי יותר נמוך במצב הקונגרואנטי מאשר בשני המצבים האינקונגרואנטיים. עכשיו, כאשר נתנו בדיוק את אותו מחקר, כשביקשנו מהתלמידים להשוות את השטחים, לא את ההיקפים, במקרה הזה אחוז ההצלחה היה מאוד גבוה, בסביבות 92%, בזמן התגובה היה מאוד קצר, ולא היה הבדל בין המצבים. זאת אומרת, כל המצבים היו אותו דבר. עכשיו, אם נסכם את מה שראינו, אז ראינו כך שכאשר משווים את פיפים, אי אפשר כנראה להימנע להשוואת השטח, שהוא בולט. תכונה בולטת, אנחנו לא יכולים לא לראות אותה. עכשיו, אם כתוצאה מהשוואת השטחים, אם השוואת השטחים מתאימה להשוואת ההיקפים, זאת אומרת, כמו שמתקיים במצב הקונגרואנטי, ואין הבדל בין ההשוואות האלה, לא נוצרת סתירה. והכותר משיב נכון ומהר. עכשיו, אם תוצאת ההשוואות של השטח אינה מתאימה לתוצאת ההשוואה של השטח, כמו שקורה במצבים האינקונגרואנטיים, אז נוצרת סתירה בין מה שאנחנו, התשובה שלנו לגבי השטח, התשובה שלנו לגבי התשובה הפנימית כמובן, ואז בשביל לפתור נכון צריך להתגבר על הסתירה הזאת, וזה כרוך במאמץ מנטלי שמתבטא בהארכת זמן התגובה, אם אנחנו צריכים להתגבר. ואם לא, אנחנו עונים באופן שגוי בהתאם לכלל הזה של כלל בהתאם לשטח. עכשיו שאלנו את עצמנו, האם הפעילות המוחית, כאשר אין הפרעה אינטואיטיבית, שונה מהפעילות המוחית כאשר מדובר על ההפרעה. זאת אותה מטלה, מבחינה פורמלית, לוגית, בדיוק אותה מטלה, צריך לעשות בדיוק אותו דבר בשביל לענות נכון, גם במצב הקונגרואנטי וגם במצב האינקונגרואנטי. רצינו לדעת, ראינו שההתנהגות היא שונה, רצינו לדעת איך תהיה הפעילות המוחית, ואז לזה בדקנו באמצעות הדמיה תפקודית של המוח, שהוא גם מגנטית או FMRI, Functional Magnetic Resonance Imaging, ואת העבודה הזאת עשינו בלונדון באוניברסיטת קולג'. עכשיו, ראשית אני אראה לכם את התוצאות לגבי ההתנהגות, התוצאות ההתנהגותיות. אז המצופה, אחוז התשובות הנכונות במצב הקונגרואנטי היה באופן מובהק גבוה מאחוז התשובות הנכונות במצב האינקונגרואנטי. בזמן התגובה היה באופן מובהק יותר קצר. השתמשנו פה רק במצב אינקונגרואנטי אחד, ובחרנו את המצב היותר קשה, כדי שנוכל לראות הבדלים יותר ברורים, ומכיוון שיש הגבלה על מספר המחלות שאפשר לעשות ב-MRI, אז בחרנו רק אינקונגרואנטי. עכשיו אני אראה לכם קצת, ואומנם מסובך, אני אראה לכם קצת, נסתכל תחילה על פעילות המוח שאין הפרעה אינטואיטיבית. זאת אומרת שאנחנו משווים את המצב הקונגרואנטי לעומת המצב האינקונגרואנטי, אנחנו מדברים על תשובות נכונות, מי שענה נכון במצב האינקונגרואנטי. ואז מה שאנחנו רואים, מה שמצאנו, פעילות מוגברת בעונות הקודקודיות, פרייטרפלוקס, במצב בו אין הפרעה אינטואיטיבית. וזה האזור הזה, העונות הקודקודיות. ומה שיודעים על האזורים האלה, אלה אזורים שמעורבים בעיבוד מידע חזותי ובעיבוד מידע של כמויות, השוואת מספרים וכמויות אחרות, מה שמתאים למטלה שלנו. ואנחנו חושבים שהפעילות הזאת משקפת את ההשוואה האוטומטית של משתנה השטח, שהוא בעצם לא רלוונטי, אבל במקרה הזה
עכשיו נסתכל על פעילות המוח כשמדברים על ההפרעה האינטואיטיבית. אם אנחנו משווים מצב אינקונגרואנטי, שוב תשובות הקטנות, מצב האינקונגרואנטי, לעומת מצב קונגרואנטי. במקרה הזה אנחנו רואים הפעלה באזור אחר של המוח, ואיתנו פעילות ספציפית בעונות הקדם-נצחיות, הפריפרונטליות, באזורים הצדדיים, במצב בו צריך להתגבר על הפרעה אינטואיטיבית. ומה שיודעים על האזורים האלה זה שאזורים שמעורבים בבקרה על חלקי מוח אחוריים או חלקי מוח אחרים, בעת עיבוד של פונקציות קוגניטיביות שלו. זאת אומרת, יש לה איזשהו אזור שיש לו תפקיד של בקרה. ואנחנו חושבים שהפעילות הזאת משקפת את תהליך הבקרה הביצועי, המעכבת, על העיבוד האוטומטי של המשתמש. מה שראינו הוא שמחקר ההדמיה המוחית ב-MRI הראה כי כאשר מתגברים על ההפרעה האינטואיטיבית, מופעלים אזורי מוח קדם-נצחיים פרפרונטליים הקשורים ככל הנראה במנגנוני בקרה ביצועית מעכבת ובמחקרים האנושיים. אוקיי, אז אנחנו רוצים לראות לכם עוד מתודולוגיה מעניינת. במחקר המשך שעשינו, במחקר הזה השתמשנו בגישה שלנו ל-PDCS. מה שיודעים לגבי PDCS זה שאם ממקמים אנודה בסמוך לנוירונים באזור מסוים במוח, אנחנו יכולים בעצם, הזרם החשמלי, השדה החשמלי שנוצר, יכול טיפה לעורר אותם ואז לעכב אותם יותר. והשאלה ששאלנו את עצמנו במחקר הזה, זה אם גירוי חשמלי חיצוני כזה, סטימולציה של האזור הקדם-נצחי הזה שנמצא רלוונטי באמצעות מחקר ה-FMRI, אכן ישפר את היכולת של הנבדקים להתגבר על ההפרעה האינטואיטיבית. זה מחקר שנעשה בשיתוף פעולה עם אוניברסיטת ציריך. אז בדקנו את זה בקרב מבוגרים, ויש לנו פה שתי קבוצות, קבוצה של ניסוי, לפני ואחרי הגירוי, וקבוצה של ביקורת שלא קיבלה גירוי. אז זו התמונה שרואים בקבוצת ההתערבות. ואתם יכולים פה לראות את ההישגים שלהם, את אחוז ההצלחה שלהם לפני הגירוי ואחרי שהם קיבלו גירוי, ואתם רואים שיש פה בעצם שיפור מובהק סטטיסטי ביכולת שלהם להתגבר על ההפרעה האינטואיטיבית. אם אנחנו מסתכלים על קבוצת הביקורת, אז יש פה שני דברים מעניינים. א', אנחנו בכלל לא רואים שיפור בהישגים שלהם. אז אין פה גם כן את ההשפעה של אותה הפעלה, כי לא ניתן סטימולציה. ודבר נוסף שהוא מאוד מעניין זה שאם אנחנו חוזרים על המשימה, אין פה בכלל שיפור בביצועים של הנבדקים. זאת אומרת, ההפרעה הזאת היא עד כדי כך חזקה. בדרך כלל שאנחנו מציגים את התוצאות האלה לתלמידים שלנו, תמיד יש לנו תלמידים בעלי חוש הומור בריא, זאת אומרת שהמסקנה היא שצריכים לחשמל את התלמידים. אז זאת לא המסקנה שאנחנו רוצים שביצעו ממנה, אלא המסקנה זה שהמחקר הראשוני הזה הצביע שגירוי של האזור הזה באמצעות זרם חשמלי ישר, הוא בעצם משפר את יכולת הנבדקים להתגבר על ההפרעה האינטואיטיבית, ושהוא מחזק את ההבנה שלנו לגבי המשמעות של תהליכי בקרה, והיכולת שלנו לחזק את אותם תהליכי בקרה. המחקר האחרון שאנחנו רוצים להראות זה בעצם התערבות חינוכית שעשינו. ופה באמת שאלנו את עצמנו, האם הפעלה של מנגנוני בקרה ביצועית מעכבת היא באמת תעזור לתלמידים להתגבר על ההפרעה האינטואיטיבית, ואנחנו פשוט נתנו, בכוונה, אמרתי את זה מקודם, ואנחנו בעצם נתנו איזושהי עזרה מאוד מאוד ממוקדת בשביל לנסות באמצעותה להפעיל את מנגנוני הבקרה הביצועית המעכבת. ותלמידים בכיתה ו' חולקו לקבוצת ניסוי, קבוצת עזרה וקבוצת ביקורת. העזרה הזאת ניתנה רק לקבוצת העזרה, ומה שלתלמידים נאמר זה שקופית אחת בלבד שהופיעה ממש בתחילת הניסוי. אתם מתבקשים להשוות את ההיקפים ולא את השטחים של הצורות. קיימת נטייה להשוות את השטחים של הצורות במקום להשוות את ההיקפים של הצורות. נטייה זו עלולה להוביל לשגיאה, ותשתדלו להתגבר על הנטייה הזאת. רק שקופית אחת בלבד של עזרה. והנה התוצאות. מה שאתם רואים, שבקבוצת העזרה יש שיפור מובהק, למשל מ-35% במצב באינקונגרואנטי שיפור ל-59%, ובאינקונגרואנטי שיפור מ-19 ל-33%. השיפור הזה הוא שיפור מובהק סטטיסטי במצבים האינקונגרואנטיים. ואם אנחנו מסתכלים על זמן התגובה, אנחנו רואים הערכה של זמן התגובה בכל שלושת המצבים. והערכה של זמן התגובה היא בעצם מרמזת שיש פה אכן הפעלה של מנגנון בקרה ביצועית מעכבת. אז אם לסכם את המחקר הזה, נראה שהעזרה מפורשת מפני ההפרעה שבמשתנה השטח מפעילה אכן את מנגנוני הבקרה הביצועית המעכבת. יכולתי בעצם לסייע לתלמידים להתגבר על ההפרעה האינטואיטיבית, דבר שמתבטא גם בעלייה באחוז ההצלחה וגם בהערכה של זמן התגובה. ובעצם הממצאים האלה מרמזים שאנחנו אכן יכולים לסייע לתלמידים להתגבר על ההפרעה האינטואיטיבית באופן יחסי מאוד פשוט, בלי אמצעים מורכבים, על ידי חיזוק מנגנוני הבקרה שלהם, או שבמקביל או בנפרד, ללימוד הידע הרלוונטי, ובעצם זה דורש, לפחות מבחינת ההסתכלות שלנו, רק את המודעות
של המורה להפרעה ויכולת שלו לבצע את התהליך הזה. ואם אנחנו מסכמים את כל ההרצאה, אז אנחנו בעצם שמים פה דגש, ההרצאה הזאת מראה לנו שאנחנו צריכים לשים דגש לגבי החשיבות של מנגנוני בקרה ביצועית מעכבת וכל מיני תהליכי חשיבה שקשורים בהתגברות על הפרעות אינטואיטיביות. זה היה רק ביטוי למקלה אחת שבה יש הפרעה אינטואיטיבית במדע ומתמטיקה. אנחנו רואים מהממצאים שלנו, ויש לנו הרבה מחקרים אחרים שמרמזים שאנחנו באמת יכולים לסייע לתלמידים להתגבר על הפרעות אינטואיטיביות כאלה, למשל על ידי חיזוק מנגנוני הבקרה שלהם. אנחנו חושבים שהשימוש במתודולוגיות שאנחנו משתמשים בהן בתחום של פסיכולוגיה קוגניטיבית וחקר המוח יכול לקדם את המחקר בחינוך, ואנחנו גם חושבים ששילוב של גישות מחקר כאלה, עם ידע שהצטבר גם בתחום של חקר המוח וגם בתחום של חינוך, יסייע בידינו להבין טוב יותר את תהליכי החשיבה, וגם יצביע בהמשך על דרכים שלדעתנו יקדמו את ההוראה. ותודה רבה על ההשתתפות.